שלום, וברוכים הבאים לסרטון נוסף בסדרת AWS Analytics Shortclips. אני עדי אבקובסקי, Technical Account Manager ב-AWS, והיום אספר לכם על EMR Studio. EMR Studio מאפשר לנו בקלות לכתוב תהליכים ב-R, Python, Scala, PySpark ו-Spark SQL באמצעות Fully Managed Jupyter Notebook. ה-EMR Studio הוא למעשה ה-One-Stop Shop בכל הקשור לפיתוח והרצת תהליכים על EMR. EMR Studio יכולות רבות. אותנטיקציה לסטודיו יכולה להתבצע באמצעות IAM Authentication או Single Sign-On וה-IDP הארגוני. ניתן גם לחבר נוטבוקס לקלאסטרים קיימים, או במידת הצורך אפשר להקים קלאסטרים חדשים מתוך הסטודיו עצמו. על ידי כך ניתן לאפשר למפתחים ליצור קלאסטרים ללא צורך בגישה ל-EMR Admin Console. כמו כן, ניתן להתקין קרנלים נוספים, במידה והקיימים לא מספיקים. אפשר אפילו להריץ נוטבוקס כחלק מ-workflow של Apache Airflow. EMR Studio גם מאפשר לנו להתחבר לקוד ריפוזיטוריז כגון GitHub או Bitbucket, ואפילו מאפשר לנו גישה ישירה ל-Spark History Server מתוך הסטודיו. בואו נראה את זה בפעולה. את ה-EMR Studio אפשר למצוא בתוך ה-EMR Console, כאן בצד שמאל EMR Studio. כאשר נלחץ עליו, יפתח לנו החלון הזה, בו נבחר ב-Studios ו-Create Studio. בדרך כלל נרצה Studio עבור כל צוות פיתוח. לצורך העניין נקרא לסטודיו My Team Studio. אני יכול לתת Description, Tags במידת הצורך, אני אבחר את ה-VPC הרלוונטי, את הסאבנטס בהם נמצאים ה-EMR Clusters שלי, נבחר ב-Default Security Group, במידה וארצה לקשר בין ה-EMR Studio ל-Git Repository, אני אבחר באפשרות הזו, כעת ל-Authentication נבחר ב-IAM, אתן Service Role, זה סרוויס רול שיצרתי מבעוד מועד, תפקידו לאפשר לנוטבוק גישה ל-S3 ול-EMR Clusters. אני אבחר bucket שבו המטה דאטה והנוטבוק עצמו יישמרו. אבחר ב-My EMR Studio bucket. ו-Create Studio. כעת יש לנו סטודיו, נלחץ על הסטודיו Access URL, מתבצע תהליך Sign In, כעת אנחנו בדשבורד של הסטודיו שיצרתי. בדשבורד של EMR Studio אפשר לראות פה את ה-Workspaces. Workspace זה למעשה נוטבוק. אני יכול ללחוץ כאן על Create Workspace על מנת לייצר נוטבוק. מתחת ל-Workspaces אפשר לראות את הקלאסטרים שלי. אם נלחץ על EMR on EC2, אקבל את כל רשימת ה-EMR Clusters שיש, גם אקטיביים וגם קלאסטרים שהם terminated. אני יכול בכל רגע לסמן קלאסטר ולהגיע ל-Spark History UI על ידי לחיצה Launch Application UI ובחירה ב-Spark History Server. חזרה ל-Workspaces, בואו נייצר נוטבוק. נלחץ על Create Workspace, ניתן שם לנוטבוק. לצורך העניין, אקרא לו עדי נוטבוק. למעשה, כבר עכשיו אני יכול ללחוץ על Create Workspace והוא ייצר לי את הנוטבוק, אבל אני רוצה לראות לכם מה מופיע תחת Advanced Configuration. תחת Advanced Configuration יש לי מספר אפשרויות. אני יכול לעשות Attach Workspace to an EMR Cluster, לבחור את הקלאסטר שאני רוצה, יש לי כרגע שני קלאסטרים פעילים, My EMR 5, My EMR 6, אני יכול לבחור את הקלאסטר ולעשות Create Workspace, ועל ידי כך, הנוטבוק יהיה מקושר לאותו EMR Cluster. אני יכול אפילו לייצר EMR Cluster חדש, באמצעות הממשק המאוד מינימלי הזה, זה רלוונטי לטסטים,
בדיקות ממש ממש קטנות, קלאסטר ניים, אני יכול לתת את הריליס הרלוונטי, כמה אינסטנסים אני רוצה, איזה סאבנט ובקט. לאפשרויות יותר נרחבות, אני יכול גם להשתמש בקלאסטר טמפלייט. ה-EMR אדמין יכול לייצר טמפלייט, ועל ידי כך לאפשר אפשרויות רבות יותר בבחירת הקלאסטר. האפשרות האחרונה היא לחבר נוטבוק ל-EMR on EKS, במידה ויש לי קלאסטר כזה. לצורך ההדגמה, אני אבחר כרגע את ה-EMR 6, ולחץ על Create Workspace. חזרנו לחלון ה-Workspaces, ואפשר לראות את הנוטבוק שלי, הסטטוס הוא Starting, Attached, זה אומר שאני עכשיו יכול להיכנס לנוטבוק ולהתחיל לעבוד. נלחץ על הנוטבוק, כעת אנחנו נמצאים בתוך הנוטבוק, אפשר לראות בדף הבית של הנוטבוק את השפות השונות שאנחנו יכולים לכתוב בהן אפליקציות, יש לנו אפשרות גם להריץ קונסול, טרמינל ועוד. ברירת מחדל זה הנוטבוק הדיפולטי עם השם שנתתי לו. אני יכול ללחוץ על פייתון, נפתח לי נוטבוק, קובץ נוטבוק חדש, ופה אני יכול כבר להקיש את פקודות הפייתון שלי. לצורך העניין, print, hello. בצד שמאל יש לי כפתור של EMR clusters. מפה אני יכול בקלות לעשות detach מקלאסטר אחד ולעשות detach לקלאסטר אחר. מיד נראה את זה. אפשרויות נוספות שיש לי הם חיבור git. אני יכול לחוץ על add new git repository ולחבר את הנוטבוק ישר לגיט ריפוזיטורי. חשוב לציין שעל מנת שהנוטבוק יוכל לתקשר עם גיט ריפוזיטורי שנמצא באינטרנט, חשוב מאוד להקים את ה-EMR קלאסטר בפרייבט סאבנט. אני כבר חיברתי את הנוטבוק לגיט ריפוזיטורי של EMR Studio Examples. אני כרגע אבצע את הלינק. ועכשיו למעשה מתבצע גיט קלון, ומיד אוכל לעבוד עם האקזמפלס. הגיט ריפוזיטורי מקושר, אחזור כרגע לפייל בראוזר, ופה כבר אני יכול לראות את ה-EMR Studio Examples. יש לי כאן מספר אקזמפלס, אני אתחיל עם האקזמפל המפורסם ביותר, ה-World Count, יש לי פה את התא הרלוונטי, אני אריץ, וכעת Starting Spark Application, הנוטבוק למעשה עכשיו מריץ אפליקציית Spark על גבי ה-EMR Cluster. אפשר לראות שנוצר Spark Session, אפשר לראות את ה-Progress Bar, וקיבלתי output. אני יכול גם ללחוץ כאן על הלינק, ויפתח לי הספארק היסטורי סרבר. בספארק היסטורי סרבר אני יכול לראות את הסטייג'ים השונים, את ה-environment, את הספארק אקסקיוטרס, לוגים. למעשה אני יכול כך לדבג את אפליקציות הספארק בקלות. נחזור חזרה לנוטבוק, ועכשיו אני אדגים Data Visualization באמצעות Matplotlib, שהוא ספריית פייתון מאוד נפוצה ל-Data Visualization. ראשית אני אבצע pip install ואתקין את החבילה. אני אתחל את הקרנל על מנת החבילה תהיה זמינה. נעשה import. נייצר data frame. אפשר לראות
שכשאני מדפיס את הדאטה פריים, את החמש שורות הראשונות, אני מקבל טבלה, עם countries ו-populations. אני אוסיף עמודה שנקראת אחוז to total, נגדיר משתנה top 10 df, ואני אעצר plot. הנה, אפשר לראות ויזואליזיישן של הדאטה, top 10 countries, לפי population ואחוזים. אפשר גם לראות את זה בתצורת bar chart. אני יכול לקחת כל נוטבוק ולעשות לו דאונלוד, אני יכול לשתף אותו עם אחרים, אני יכול לעשות אפלוד, אני יכול גם לקחת את הנוטבוק כמו שהוא ולהפוך אותו לחלק מ-workflow של אפאצ'י איירפלואו ולהכניס אותו לדאטה פייפליין. יש לי פה גם אפשרות לקסטם את הנראות של הנוטבוק, את ההדרס, את הספייסז, אין ספור אפשרויות לקסטום הג'ופיטר נוטבוק. כעת אני אעשה דיטאץ' ל-EMR 6 ואתחבר ל-EMR 5. אני אבחר את EMR 5 ואני אעשה attach. ועל ידי כך אני יכול בקלות להריץ נוטבוקס מול EMR clusters שונים. הנוטבוק נפתח מחדש. אני כרגע attached ל-EMR 5 cluster. נחזור לאותו נוטבוק, בואו נריץ שוב פעם את ה-word count. נוצר לי סשן חדש מול ה-EMR 5 cluster, אני יכול לראות את הפרוגרס, וגם פה אני יכול להיכנס לספארק UI, אני יכול להמשיך ולהריץ פונקציות נוספות, לראות את הספארק ג'וב פרוגרס. ה-EMR סטודיו מאפשר לי ממש בקלות לפתח תהליכים, להתחבר לכל קלאסטר שאני רוצה, לייצר קלאסטרים חדשים, לשתף נוטבוקס, להפוך נוטבוקס לחלק מדאטה פייפליין, בקלות ובמהירות. תודה רבה ונתראה ב-AWS Shortclip הבא.